שנייה, רגע, הנה, עכשיו. אמן. אין קבלה בלי חלה. תרימו. אין קבלה בלי חלה. אז איפה מוכנים לחלק את החלה? כן. יאללה, בואו תלכו ילדים. ככה תלכה בשבילך. ומוכנים? שבת שלום לאנוש, שבת שלום ליואב, שבת שלום לאיתמר, שבת שלום לעידן, שבת שלום לאורי, שבת שלום לתמר, שבת שלום לעדן, שבת שלום לשירה, שבת שלום לאגילי, שבת שלום לנועם, שבת שלום לאורי, שבת שלום להילי, שבת שלום לעומר, שבת שלום לעומר, שבת שלום לארלי, שבת שלום למאיה, שבת שלום לאירוני, שבת שלום. נכון? אני בא שבת שלום. שבת שלום לעומר השלישי, שבת שלום לאמירה, ואמרתי לג'ולה ולכל ההורים. אפשר להביא גם לך חתיכה קטנה. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום ומבורך, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום ומבורך. שבי במקום, עכשיו יביאו גם לך. רגע, נפל למאיה. ג'ולה, בואי קחי. בואי. בואי. בואי ג'ולה. היום יש לג'ולה יום הולדת. בואי. היום 13. בואי ג'ול. בואי קחי. תחזיקי את זה טוב, רונילה, תחזיקי עם עוד יד. רונילה, תחזיקי עם עוד יד. בואי. בואי קחי. ג'ול, בואי קחי. הנה, איך לך חתיכה. בואי. יפה, אז אתם יכולים לשבת. שבו ותקבלו גם אתם. בואי תשבי אבל קודם. בסדר, לכי תביאי לה. תיזהרי. עומר, אתה יכול לשבת במקום? ורוני, בואי גם את, שבי במקום. רוניק. הנה, חתיכה לך. טעים לכם? חתיכה לעומר. תן לי. בבקשה. מלאך עוד? אז תבקשי מלאך עוד. אז תבקשי. בבקשה. הנה, תקבלי.
מה אתה עושה למאיה? מה אתה עושה למאיה? תגידו שבת שלום. תגידו שבת שלוש. מי צועק לי פה חלה? מה התכוונת להגיד? ביצה קשה? בסדר.